איזה סוג אמא את? אמא מחבקת ומפנקת, רכה ומוותרת, או אמא עורכת דין, הכל לפי הספר, אין עיגולי פינות, והיא נדרשת ביקורת או חינוך ביד קשה, את לא מהססת. את אמא משלבת, גם וגם? איך את יודעת מה לעשות מתי? בפרשה שלנו, פרשת פיקודי, אנחנו קוראים על שני עמודים שמלווים את בני ישראל במדבר. הם אלו שהנחו אותם בדרך, ובגדול היו האבא והאמא שלהם. היה להם את עמוד הענן, עמוד רך וצמרירי שבדרכו עדינה ולמלטפת הורה להם ללכת, ומצד שני היה עמוד אש, עמוד שהשליך חיצים ואש על האויבים, ושרף כל דבר שהתקרב לעם ישראל. ואנחנו כהורים, מתי אנחנו צריכים להשתמש בכפפות משי, לחבק וללטף את הילדים שלנו, ומתי להיות אש אוכלה, לעמוד על שלנו בקשיחות ונחישות ולא לוותר? אם נמשיך לקרוא על התפקידים של העמודים בפרשה, מאוד קל להבין את זה. כי ענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו. כאשר הילדים המתוקים שלנו מבחינת ענן השם על המשכן, מחוברים למשכן, לדרך, ולא שרים ממנה, אז חובה ומצווה עלינו להיות איתם הורים רכים, לחבק ולפנק ולרחקך ככל הניתן את הדרך. אבל כאשר הם אש תהיה לילה בו, כאשר החושך משתלט, כאשר הדרך לא ברורה והאור גבה, או אז מצווה עלינו לחנך אותם, לעמוד על שלנו, להשקיע בכוחות גדולים וחזקים יותר כדי לעשות ככל יכולתנו לשמור על האוצרות שלנו שימשיכו ללכת בתלם. עד שהם יגיעו כמובן לתחנה הבאה, להקמת המשכן. מבינה? שבת שלום.